יש לי שאלה, נגיד שאני רוצה לחבר שני וקטורים, A ועוד B, האם זה אותו דבר כמו B ועוד A? אם הייתי שואל אתכם את זה על מספרים, לא הייתם מהססים לרגע, הייתם אומרים, ברור שזה נכון. אבל למה שזה יהיה נכון לווקטורים? תזכרו איך הגדרנו חיבור וקטורים, מציירים את B כך שהוא יתחיל איפה ש-A נגמר ומשלימים למשולש? למה ש-a ועוד b ו-b ועוד a יהיה אותו דבר? אנחנו רוצים עכשיו את הכללים הבסיסיים האלה, שמאוד טבעיים לנו, לנסח כמשפט. המשפט הזה ידבר על כמה כללים שאנחנו מכירים היטב, למשל חוק החילוף, חוק הקיבוץ, חוק הפילוג. אנחנו מכירים אותם היטב ממספרים. עכשיו אנחנו רוצים לטעון שהם נכונים גם עבור וקטורים. אז הנה המשפט. ניתן לו כותרת חוקי או תכונות של חיבור וקטורים וכפל של וקטורים בסקלארי. נתחיל אותו כיאה למשפט מכובד במילים גבוהות, יהיו A, B ו-C וקטורים, ו m ו-N שני סקלארים. הסעיף הראשון אומר מה שדיברנו עליו בפתיח. אם אני מחבר A ועוד B, זה שווה, זה אותו דבר, כמו לחבר B ועוד A. לזה קוראים, יש לזה שם, זה נקרא חוק החילוף, אני מחליף במקום ביניהם. יש לזה גם שם בעברית, קוראים לזה קומוטטיביות. הנה הסעיף השני, סעיף 2 אומר, A ועוד B, חיבור וקטורים, ועוד וקטור נוסף, C. זה אותו דבר כמו לחבר קודם את B ו-C ולתוצאה להוסיף את A. זה נקרא חוק הקיבוץ. מלשון לקבץ, או בלועזית, החוק האסוציאטיבי. שוב אני מפנה את תשומת לבכם, זה דברים שאנחנו מכירים מצוין ממספרים, טענה, משפט, הם נכונים גם לווקטורים. הנה סעיף 3. סעיף 3 התייחס לפעולת הכפל בסקלר. אני לוקח שני סקלרים, M ו-N, ומכפיל אותם. תשימו לב, פעולת הכפל בינתיים שרשומה פה, אין לה סימן, כי כפל הרבה פעמים כותבים בלי סימן, זה כפל של שני מספרים, M ו-N. את המספר שקיבלתי אני עכשיו מכפיל ב-וקטור A. הטענה היא שזה אותו דבר, כמו N פעמים A, זה וקטור, כפול שוב, הסקלר, N. אז יש פה בשני האגפים של סעיף 3 שתי פעולות כפל שונות. באגף שמאל יש קודם כפל של שני מספרים, סקלארים, M ו-N, ואז כפל סקלר בווקטור, ובאגף ימין יש פעמיים פעולה של כפל סקלר בווקטור. סעיף 4 אומר, אם אני לוקח שני סקלרים ומחבר אותם, ואז כופל בווקטור A, מותר לי לפתוח סוגריים, זה שווה ל-M כפול A ועוד N כפול A. ושוב תשימו לב, הפלוס באגף שמאל זה פלוס ‫של מספרים, M ועוד N. ‫לעומתו הפלוס באגף ימין, ‫זה חיבור וקטורים. ‫m זה וקטור ו na זה וקטור. ‫סעיף 5 קצת מזכיר את סעיף 4. ‫שוב, יש לי פעולת חיבור, ‫הפעם חיבור וקטורים, ‫ואותה אני כופל בסקלר M. ‫זה שווה ל-M פעמים A ועוד M פעמים B. ‫כלומר, שוב, מין פתיחת סוגריים כזאת. ‫גם 4 וגם 5 ביחד חולקים שם, קוראים להם חוק הפילוג, ובלועזית, מילה ארוכה ומהממת, דיסטריבוטיביות. תגידו את זה עשר פעמים ומהר. אז זהו, מילאנו לוח שלם בכללים שבעצם אם תחשבו עליהם, לא הייתם מצפים למשהו אחר. זה דברים שאנחנו מכירים באמת טוב ממספרים. ניתן לזה תיבה מהודרת ונקרא לזה משפט. עכשיו השאלה היא, האם המשפט הזה באמת נכון? זה שכתבתי אותו, עוד לא הופך אותו לנכון. בעיקרון משפטים צריך להוכיח, פורמלית. אנחנו הגדרנו חיבור וקטורים, בכלל וקטורים, וכפל וקטורים בסקלה, הגדרות גיאומטריות, דרך חיצים וציורים. לכן גם את המשפט אנחנו נמחיש ‫דרך ציורים, דרך שרטוטים, דרך הגיאומטריה.